לפני שאני מתחיל את החיבור המשכנע שלי, אני חייב להבהיר כמה הסתייגויות. ראשית, אני לא בוט, אני לא דובר עברית, אז הייתי צריך להשתמש בגוגל טרנסלייט כדי לעשות את הדיבור. אני אדם אמיתי. כל מה שנכתב כאן הוא כתיבה שלי ולא קיבלתי עזרה מבינה מלאכותית. שנית, ביטלתי את התגובות כי לא רציתי לקבל איומי מוות, איומי אונס, או שיקראו לי טרוריסט. רביעית, אני צריך לעשות זאת באופן אנונימי למען ביטחוני האישי. מכיוון שסרטון זה מכוון לאנשים בישראל, זה רק הוגן שאני מתחיל עם ציטוטים ודעות של אנשים בישראל. הציטוטים הראשונים הללו לקוחים ממאמר בשם "לא אתגייס לצבא המבצע רצח עם", הכירו את בני הנוער הישראלים המסרבים למלחמתו של נתניהו בעזה, באינדיפנדנט, מאת בלטרו. אני מסרבת כי ארצי מבצעת רצח עם ואני לא אתגייס לצבא שמבצע רצח עם, אומרת יונה, בת 19. מאוחר יותר היא מצהירה, הציווי הוא שנמנע מעצמנו כמשאב מהמדינה. עידו אלם, בן 19, אומר, אנחנו לא יכולים לעצור את ההתקפות על מדינת ישראל כל עוד אנחנו משתתפים, ובעצם חיים עם הכיבוש והדיכוי של מיליוני אנשים פלסטינים. טל מיטניק, בן 18, ריצה 6 חודשים בכלא אך עדיין אומרת שזה לא דומה כלל למה שהאסירים הפלסטינים מתמודדים איתו. קבוצת הציטוטים הבאה לקוחה ממאמר בשם נער ישראלי נידון ל30 יום בכלא על סירובו לשרת בעדכון פרסום מניות צה"ל, בטיים, מאת סולסיירה בורגה. אני מאמינה שטבח לא יכול לפתור טבח. המתקפה הפושעת על עזה לא תפתור את הטבח הנורא שחמאס ביצע. אלימות לא תפתור אלימות, אומר טל מיטניק. הציטוטים הבאים שלי מגיעים מהמאמר, הצעירים הישראלים שמסתכנים בכלא במקום להילחם למען צה"ל בעזה, מאת אליסון הורן מ-ABC News. לסופיה אור יש אמירה דומה למיטניק. אני עושה את זה, בסופו של דבר, כמעשה של אהבה לאנשים, לכל האנשים, שחיים מהנהר ועד הים. אנחנו צריכים לעבוד על פתרון אמיתי, שיהיה שלום. אלימות רק מובילה ליותר אלימות. לאריאל דוידו יש ציטוט חזק ביותר. אלימות לא תהיה הפתרון. לא נוכל להחזיר את האבודים שלנו על ידי הרג ורצח ילדים חפים מפשע אחרים בעזה. מה שאתם חייבים להבין לפני שאני נכנס לחלק העיקרי של המאמר הוא שישראל נוסדה בשנת 1948, פלסטין הייתה קיימת הרבה לפני כן. העם הפלסטיני אולץ לעזוב את בתיו ואדמותיו ונאלץ לברוח. העם הפלסטיני היה שם קודם, וישראל פלשה. הדיכוי של העם הפלסטיני החל הרבה לפני ה7 באוקטובר. כפי שמציינת מרסל אפרם בפרק קולות טרנס על עזה של הפודקאסט טרנסלש, כשנשאלה על התעוררות ב7 באוקטובר, התחלתי לראות באלימות, אני חושבת שידענו בדיוק מה הולך לקרות. אני חושבת שתמיד חיכינו שהנעל השנייה תרד. אני לא יודעת אם זה ביטוי בעברית, בעיקרון הפלסטינים תמיד חיכו שהדברים יחמירו. כעת אנסה לשכנע אתכם שישראל מבצעת רצח עם בעזה על ידי מעבר על כל שלבי הרצח עם. כל המידע שלי על השלבים מגיע מאתר Genocide Watch. השלב הראשון של רצח עם הוא סיווג. ניתן לעשות זאת בדרכים רבות. אחת היא על ידי שלילת אזרחות כדי למנוע מהקבוצה זכויות אדם. אנו יודעים שפלסטינים אינם יכולים לקבל אזרחות ישראלית והם מופרדים פיזית משכניהם הישראלים על ידי גבולות. ישראל גם שולטת לאן פלסטינים יכולים ללכת באמצעות מצלמות ומחסומים צבאיים. השלב השלישי של רצח עם הוא שלילת זכויותיהם של אנשים. אנשים פלסטינים חייבים להיות בעלי היתרים לבניית בית או מאגר מים.
וברוב המקרים הם נשללים. יהיו פשיטות על בתים ומעצרים עקב פוסטים ברשתות החברתיות. ברצועת עזה אנשים מקבלים חשמל רק בחלק מהיום. שכר המינימום בישראל גבוה פי 3 מזה שבפלסטין. למעשה, לעם הפלסטיני אין זכות לבתים, מים, חשמל, חופש ביטוי או שכר מחיה. אני יכול לתת עוד דוגמאות, אם אתם רוצים עוד. לקחתי את העובדות האלה מהראיון עם אמירה הס, איך נראו החיים של הפלסטינים לפני ה7 באוקטובר, באתר jacobin.com. לפי, שפה היא נשק רב עוצמה בסכסוך הישראלי-פלסטיני, מאת אמרה מקסוד ואמנדס אונג במגזין New Lines, אפילו לפני ה7 באוקטובר כוחות צה"ל היו תוקפים באופן קבוע מחנות פליטים פלסטיניים. וישראל הייתה מנתקת את המים והחשמל במחנות אלה. השלב הרביעי של רצח עם הוא דה-הומניזציה. אנו יודעים שהעם הפלסטיני עבר דה-הומניזציה במהלך רצח העם המתמשך. משום שצה"ל הורג פלסטינים שמנסים להשיג מזון באתרי סיוע או משתמש בהם לאימוני מטרה. עובדה זו לקוחה מהמאמר, ישראל משתמשת בילדים בעזה כאימוני מטרה, אומר רופא בריטי, מאת שרון ג'אנג ב-Truth Out. עם זאת, שלב זה מתייחס לשפה המשמשת לדה-הומניזציה של אנשים לפני ההרג, על מנת למנוע אמפתיה ולהפוך את הריגת אדם אחר לאפשרית מבחינה מנטלית. אם להתייחס לאותו פודקאסט של טרנסלש מקודם, הריגת פלסטינים לפני ה7 באוקטובר נקראה כיסוח הדשא. לפי מאמר במידל איסט איי, מאת מרה על-אדם, בכיר ישראלי אומר שכל המבוגרים הפלסטינים בעזה צריכים להיות מוחסלים. ניסים וטורי כינה את הפלסטינים נוכלים ותת בני אדם. השלב החמישי של רצח עם הוא התארגנות. נעשות תוכניות להרג רצחני. לעתים קרובות משתמשים במשטרה החשאית כדי לרגל אחר אנשים ולכלוא אותם על התבטאויות נגד הממשלה. לפי גיליון עובדות, מעקב ישראלי והגבלות על תנועה פלסטינית של המכון להבנת המזרח התיכון. הפלסטינים הם בין האנשים המפוקחים ביותר בעולם, ישראל משתמשת ברחפנים כדי לצפות באנשים, ובטכנולוגיית ריגול כדי לרגל אחר טלפונים חכמים. איך אנחנו יודעים שממשלת ישראל מתכננת להרוג את כל הפלסטינים? כי הם אמרו זאת בעצמם. לפי אותו מאמר במידל איסט איי, ניסים וטורי רוצה שכל המבוגרים בעזה יהרגו ואנשים שישוחררו בהפסקת האש ירצחו מאוחר יותר. על פי המאמר של Common Dreams, חבר פרלמנט ישראלי אומר זאת בבירור למען העולם, מחק את כל עזה מעל פני האדמה, מאת ג'וליה קונלי, גלית דיסטל פרסמה בפייסבוק כי יש למחוק את כל עזה מעל פני האדמה. אני חושב שלפני שאני עובר לשלב השישי, אני צריך לעצור כאן ולומר שכל מדינה וכל אדם יכולים לבצע רצח עם. אף אחד לא מעל זה. בספר, להפוך לרשע, איך אנשים רגילים מבצעים רצח המוני ורצח עם, מאת ג'יימס וולר. וולר משתף את תוצאות בדיקות בריאות הנפש שנעשו על נצים, ומסכם שאין שום דבר בפסיכולוגיה שלהם שגרם להם לעשות רע. היה להם מוח ממוצע כמו כל אחד אחר. לעולם אל תחשבו שהמדינה שלכם מעל רצח עם. רצח עם בוצע על ידי מיינמר, סין, רוסיה, עיראק, סוריה, סודן, הרפובליקה של קונגו, רואנדה, בוסניה, טורקיה, אמריקה, קמבודיה, גרמניה, אינדונזיה ועוד. ישראל אינה טהורה כל כך כדי להיות לא מסוגלת לבצע רצח עם. כי אף אחד מאיתנו אינו כזה. השלב השישי הוא כיתוב. שלב זה כולל את הקבוצה הדומיננטית שמעבירה חוקים כך שיש לה את כל הכוח, ושוחקת את זכויות האזרח.
אני מקווה שעד עכשיו תוכלו לראות שלישראל כבר יש את כל הכוח וכבר נפטרה מחירויות האזרח של העם הפלסטיני. השלב השביעי הוא הכנה. שלב זה יכול לכלול קריאה לאלימות כהגנה עצמית. אמירה, אם לא נהרוג אותם הם יהרגו אותנו, ולוחמה בטרור. ישראל טוענת שזו מלחמה, ומה שהיא עושה זה לתקוף את חמאס. אם זה נכון, מדוע ישראל יורה באנשים שמנסים להשיג אוכל? מדוע 80% מהעזתים שנהרגו הם אזרחים? מדוע 18,500 ילדים נהרגו? 60,000 עזתים נהרגו, 18,500 היו ילדים. אלה שמותיהם, בוושינגטון פוסט מאת סמי ווסטפול, אמיה ורדה, ג'וליה לדור וחזם בלושה. חלק מהילדים הללו היו בני 2 בלבד. על פי בקאמינג איביל, ג'ון מילטון צ'יבינגטון, שטבח ילדים, תינוקות ועוברים שטרם נולדו משבט שיין ורפהו, אמר את הציטוט המפורסם, ביצים מייצרות קינים. רצח ילדים כדי למנוע מהם לגדול הוא חלק מרצח עם. אם מה שישראל עושה הוא הגנה עצמית מוצדקת לעיני העולם, מדוע הם הרגו 241 עיתונאים? מדוע רוב האנשים שהם הרגו אינם שייכים לחמאס? בשלב השמיני של רצח העם, הקבוצה המדוכאת מופרדת בגלל זהותה הלאומית, האתנית, הגזעית או הדתית. הם יכולים להיות מעונים או נעקרים. הם יכולים להיות ממוקמים באזור מוכה רעב ולמות ברעב. אני חושב שכבר ברור שפלסטינים מסווגים בגלל לאומיותם ומוצאם האתני. אני מאמין שזו חדשות כלליות שיש רעב בעזה מכיוון שישראל חוסמת סיוע מלהגיע וההנחיות האוויריות אינן מספיקות. כמו גם ירי באנשים שמנסים להשיג אוכל, אז אני לא מרגיש שאני צריך מקור ספציפי לזה. אפרט יותר על החלק של העינויים והעקורים כי זה לא ידע כללי. אמנסטי אינטרנשיונל דיווחה בישראל, שטחים. מקרים מחרידים של עינויים וטיפול משפיל בעצורים פלסטינים על רקע עלייה במעצרים שרירותיים, שעצורים פלסטינים עונו בכך שהופשטו והיכו, בעיטות, צעקות למות, ובמקרה אחד השתינו עליהם. אמנסטי אינטרנשיונל מדווחת גם שיש לה סיפורי עינויים של שנים לפני 7 באוקטובר. עכשיו בואו נדבר על עקירה. אנשים בעזה אולצו להתפנות מספר פעמים, ואז חזרו לבתים שהופצצו. בכל פעם שמקום מסוים מוגדר כאזור אדום, אנשים חייבים לעזוב או למות. עזה מוגדרת כאזור מלחמה ופינוי המוני מדרום לעזה מתבצע. עם התקדמות ישראלית מתקרבת, פלסטינים בעיר עזה שואלים מתי לעזוב ולאן ללכת. מאת ופה שורפה, ג'וליה פרנקל וסלי אבו אל-ג'וד, apnews.com. שלב 9 הוא השמדה. זה כולל הפצצת בתי חולים והיא הבחנה בין אזרחים ללוחמים. כפי שכבר אמרתי, 80% מההרוגים החיים בעזה הם אזרחים. רוב האנשים בעזה אינם חמאס. הרוב אינם אלימים. הם אנשים שרק רוצים לשמור על משפחותיהם בחיים. הם אמהות, אבות, אחים ואחיות, חברים, עובדים, בדיוק כמוך. אתה יכול להצדיק את הריגתם כל עוד אתה מאמין שהם טרוריסטים או שיהיו טרוריסטים. ברגע שאתה יודע את האמת, שצהל רוצח ילדים חפים מפשע ואת יקיריהם של אנשים, אין הצדקה. דמיין לעצמך שאם המדינה שלך הייתה נשלטת על ידי מדינה אחרת במשך כמעט 100 שנה, לאף אחד במדינה שלך אין חירויות בסיסיות. אז יום אחד קבוצה מהמדינה שלך הורגת אלפי אנשים במדינה השלטת, עכשיו המדינה השלטת הפציצה את הבית שלך והרגה רבים מבני משפחתך. לא היית חלק מהקבוצה שעשתה את זה. לא אכלת ימים, וכשאתה אוכל זה בקושי כלום. מה עשית כדי להגיע לזה? השלב האחרון הוא הכחשה.
זה קורה כאשר רצח העם נגמר. זה, עם זאת, כבר קורה. נתניהו מכחיש שיש רעב בעזה, אבל ראינו את התמונות והסרטונים, ושמענו את העדויות של עובדי סיוע רבים. ההצהרה של נתניהו, אין רעב בעזה, סותרת ראיות נרחבות למשבר הרעב, פוליטיפקט. זה כבר קורה כי כולם משתמשים במילים כמו סכסוך ומלחמה, אבל אף פעם לא רצח עם. אנחנו לא יכולים לתת לעצמנו למחוק את מה שקורה עוד לפני שזה נגמר. עכשיו, אחרי שהוכחתי לכם, בתקווה, שישראל מבצעת רצח עם וו, בתקווה, שכנעתי אתכם נגד זה, איך אפשר לעצור את זה? ישראל לא יכולה לבצע רצח אם אין לה צבא. אפשר לקחת את הצבא שלהם על ידי סירוב להצטרף לצה"ל. אנשים ערכו הפגנות המוניות ברחבי העולם אבל זה לא עבד. אנחנו צריכים שישראלים יפסיקו להצטרף לצה"ל. החדשות הטובות הן שאולי יש דרך לעשות זאת ולהימנע מללכת לכלא. לפי הכתבה, הצבא הישראלי כלא את איתמר גרינברג, נער, על סירובו לשרת בצבא עזה. הוא אומר שעשה את הבחירה הנכונה. ניתן לטעון לבעיות בריאות נפשיות או פיזיות ולקבל פטור משירות צבאי. קראתי כמה מאמרים על פטור ונראה שאבחון של בעיה נפשית הוא האפשרות הקלה ביותר. הצבא הישראלי גם עורך בדיקות כדי לראות אם האדם מתאים, ואם לא, הוא יהיה פטור. דבר אחד שהם מחפשים הוא היכולת להתמודד היטב עם לחץ. אם אינכם באמת חולי נפש, הנה כמה דברים שאתם צריכים לדעת על דיכאון שיכולים לעזור לכם לזייף אותו. 1. דיכאון הוא לא רק עצב, הוא גם ייאוש, כעס וחוסר תחושה. 2. להתקף חרדה יש תסמינים פיזיים. תחושת לחץ בחזה, מחשבה שאתם לא יכולים לנשום, וגם מחשבות מסחררות. 3. דיכאון וחרדה בדרך כלל הולכים יחד. 4. במהלך ראיון הצבאי שלכם, אמרו שאתם לא מתמודדים עם לחץ בכלל. התחילו לספר סיפור על התפרצות או פרץ בבכי בגלל אירוע קטן. ודאו שאתם מספרים את הסיפור כאילו היה לאחרונה. אם תחליטו לא לשקר, עדיין יש חדשות טובות. אתם עשויים לצאת מעונש קצר. סופיה אור קיבלה רק 20 יום. מזרבות היא רשת של סרבנים אחרים. אתם יכולים ליצור איתם קשר refuer.org לבסוף. דיברו עם חברים ובני משפחה ושכנעו אותם לא להצטרף לצה"ל. כתבו בעילום שם על זכויות הפלסטינים כדי להילחם בתעמולה. אם אתם מודאגים מלעשות זאת ברשתות החברתיות, אתם מוזמנים להשאיר פליירים או חוברות ברחבי העיר שלכם. אם שכנעתי אתכם לא להתגייס לצה"ל, אנא תנו לייק לסרטון הזה. אם כבר החלטתם להיות סרבנים, אנא אל תתנו לייק. אני מנסה לראות אם הייתה לי השפעה כלשהי, ואם כן עד כמה. אם אתם רוצים לתמוך בסרטון הזה, אתם מוזמנים לשתף אותו.